ראיון עם יגאל רוסמן. הראיון מתקיים בביתו של יגאל בקיבוץ כפר מסריק בתאריך 7 באוקטובר 2022. יגאל, בבקשה. שלום, נעים מאוד. יגאל רוסמן, קיבוץ כפר מסריק. נולדתי כאן ברביעי ליולי 1949, זאת אומרת שהשנה חגגתי 73. נורא סמלי דרך אגב. ההורים שלי, שניהם קבורים פה לצערי. אבא הגיע מגרמניה, הגיע מגרמניה בשנת 42 לכפר מסריק. אמא שלי הגיעה מבולגריה, שניהם הגיעו דרך עליית הנוער לקיבוץ. אמא שלי הגיעה אחרי מלחמת העולם השנייה בשנת 45. שניהם היו כאן בחברות נוער. הייתה כאן חברת נוער של יקים, בעיקר גברים, והגיעה חבורה של נשים ב-45 מהבלקן, מיוגוסלביה, מבולגריה, ספרדים בעיקר. וכאן נוצרו זוגות, ואני תוצאה של אחד מהזוגות האלה שהתחתנו כאן ונפגשו כאן בקיבוץ כפר מסריק. גדלתי כאן בקיבוץ, אני עדיין חבר קיבוץ, וכנראה אשאר פה עד יום, עד יום מותי. למדתי כאן בקיבוץ בבית ספר יסודי, היה לכל קיבוץ בית ספר משלו. לאחר מכן עברתי למוסד נאמן, מכיתה זין עד י"ב, למדנו פה במוסד נאמן שהוא משותף לקיבוץ, שהיה משותף לקיבוץ כפר מסריק, יסעור ועין המפרץ. שם הרבבו בינינו והיינו שתי קבוצות מעורבות, של אחת קראו דרור, לאחת שלהבת, וכך גדלנו במוסד עד י"ב. בי"ב תפסה אותנו מלחמת ששת הימים. הזמן הוא מאי 67, כוננות ארוכה לקראת מלחמת ששת הימים. אני בי"ב, מתכוננים כבר לסיום השנה, מכינים הצגה, סיום י"ב, סיום המוסד. מגיעה הכוננות של המלחמה לקראת ששת הימים. את המוסד מפרקים, שולחים אותנו, אנחנו הי"בניקים, אלה שצריכים לעזור בקיבוץ אחרי שהתחילה הכוננות וכל הצעירים גויסו. אנחנו כמובן מצוותים כל אחד בענף שלו, מה שעבדנו לפני זה, אני הייתי איש מטע, איש נוטע, ומגיעה התקופה ואנחנו פה בקיבוץ מתחילים לחפור שוחות ליד הבתים. ההורים שלי גרו על יד אישה סקינה שהיא הייתה אימא בקיבוץ פה, ואני זוכר שחפרנו שוחות ליד הבית, והייתה תקופה, מה אני אגיד לכם, ממש קשה לא לשכוח אותה. יצאת המלחמה בחמישי ביוני, אני איש מטע, עובד במטע, יצאנו לעבוד כרגיל, כבר כמובן אנחנו, כל אחד יש לו את הטרנזיסטור, מה שנקרא אז, והקשבנו לחדשות. ולקראת הצהריים, במטע שהוא מרוחק מהקיבוץ כ-4 קילומטר, אנחנו מתכנסים בגבעה ששם נוסעים עם הרכב לקיבוץ, פתאום שומעים מטוסים. מגיעים מטוסים מכיוון מזרח, שני מטוסים סורים, עם הכוכב האדום עליהם, שני מיגים, מיג 21, שכנראה הכוונה שלהם הייתה לתקוף את מכון 3 או את בתי הזיקוק בחיפה. אני ישר רץ, יש לנו גבעה שם, אני רץ מהר מאוד על הגבעה בשביל לראות מי נגד מי. עולה על הגבעה, רואה שהמטוסים האלה נוסקים כלפי מעלה ויורדים לצליפה, מה שנקרא, וריקות. מה שהם עשו, הם תקפו את עין המפרץ והדליקו שם מדבן, ומיד כמה שניות, לפי דעתי,
מגיעים מטוסי מיראז' ישראלים שרודפים אחריהם, והם לכיוון הרמה הסורית. זה היה מלחמת ששת הימים שלי. אחר כך כל התוצאות, ונגמרה המלחמה. אני ממשיך בקיבוץ, לעבוד במתה, מגיע תקופת הגיוס שלי. התגייסתי בנובמבר 1967. התגייסתי לשריון, אחרי המלחמה, באופוריה של מלחמת ששת הימים שכולנו חשנו אז. מתגייס לשריון, נפגש עם הרבה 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 בני קיבוצים, היינו במחזור שלנו, אני מעריך משהו כמו 80% קיבוצניקים ועוד 20% אנשים שלא בני קיבוץ. מחזור של אנשים עם המון מוטיבציה, ומגיעים לחסה, זה היה בסיס הטירונות של השריון. שם אני חודש ימים, התגייסתי בתחילת נובמבר, חודש ימים כמעט עד תחילת דצמבר, עד שמתכנסים כל הטירונים, אנחנו משתעממים שם ועושים עבודות מעץ, מגרפים את הבסיס, אוספים מלים של אקליפטוסים, פשוט לא היה מה לעשות איתנו, גייסו אותנו. חיכינו, אז מתחילה בתחילת דצמבר, אני חושב, מתחילה הטירונות, עושים טירונות חיר. יוסי שריד, אשר כאשר אני פוגש אותו פעם ראשונה, יוסי שריד, הוא הממפה שלי בטירונות. בקיצור, עובר את הטירונות חיר, אנחנו הולכים למקצועות טנקים, אני הולך להיות כמו מירב הקיבוצניקים, להיות נהג צנטוריון. והסיפור של המקצועות, לומדים את הנהיגה, אחר כך עוברים לשלב צמאפ, עושים אותו בשבטה. בתקופה שהיינו בטירונות, שכחתי לציין זאת קודם, היה בדיוק מבצע קרמה. ואז לקחו אותנו לבסיס סמוך שאני לא זוכר את שמו, ושם העמסנו תחמושות לטובת הטנקים שהשתתפו כנראה במבצע, וזה ככה משהו, טעימה ראשונה של משהו קרבי ששייך לשריון, אבל לא נגע בטנק. אני חוזר לצמאפ, ששם בונים את הצוותים של הטנקים, אני הייתי נהג, היה כמובן טנק השאר, תותחן, מפקד. אני הייתי בצוות ממם של הצמאפ, וזכורה לי, היה איתי בחור בצמאפ, שמו יצחק בוצ'אצ'י. יצחק בוצ'אצ'י הוא חלל של החטיבה במלחמת יום כיפור. הוא היה איש צוות שלי בצמאפ. פתאום נזכרתי, וזה נורא חשוב, כי באחת ההזכרות של החטיבה פגשתי את אחיו, ויש לי תמונות שלו. ויצחק בוצ'אצ'י, כמו שנאמר קודם, נפל במלחמת יום כיפור. במסגרת חטיבה 679, כן, שמו חקוק באנדרטה. וזה כמובן ידעתי אחרי המלחמה, אחרי שבאתי לאנדרטה וראיתי את השמות החקוקים שם. הוא היה איתי טען קשר בצמאפ. אני הייתי טנק ממם, ואני יצאתי נהג מצטיין בצמאפ. שוט מטאור, הילוכים, עברת הילוכים. בקיצור, אבק אוכלים בלי סוף, ובתור נהג מצטיין, אז הרי כידוע יציאות הביתה היו פעם בחודש במקרה הטוב, יצאתי חופשת שבת וקיבלתי כרטיס הגרלה לוועד למען החייל, מתנה. זה היה התודה על זה שהייתי נהג מצטיין. נגמר הצמאפ, אנחנו מצוותים חלק לגדודים, חלק לקורס מטקים. אני מצובת לגדוד 53 שממוקם ברמת הגולן. הגדוד אז היה תפ"י חטיבה 7. תחת פיקודו של גורודיש הידוע לשמצה, משמעת אש, אני מתחיל יוצא ישר מצטוות לפלוגה ב'
שאני לא זוכר מי היה המפה שלה, ושולחים אותי לג'יפטליק. החטיבה ממוקמת בג'יפטליק, אז תקופת התשר התחילה אז. אנחנו מחפים על סיורי בוקר בג'יפטליק, התקופה היא קיץ, חום אימים, יוצאים לחפות על סיורים בבוקר, בבוקר יוצא טנק עם שחר, יוצא לחפות על הסיור, וכל היום מתוגנים שם בשמש עד שקיעה, חוזרים לבסיס. וכך אני בערך עם פלוגה של חיילים מאוד ותיקים שהם בוגרי מלחמת ששת הימים. כעבור כחודש, חודש וחצי בערך, מחזירים אותי לגדוד ושולחים אותי לקורס מפקדי טנקים. את קורס מפקדי טנקים אני שוב עושה בשבטה, כאשר דנון הוא מפקד אחת הפלוגות של קורס מפקדי הטנקים האלה. ובין אחד המדריכים של הפלוגה שלי הוא מאיר זמיר, סמל ראשון. הוא היה מדריך בזמנו במדור נטר, שאני הייתי שם חניך. הוא הגיע אחר כך בתור סמל מדריך בקורס מפקדי טנקים, ואחר כך, כמו שידוע לי, הוא יצא לקורס קצינים עם המחזור שלי של נובמבר 67. אני מסיים קורס מפקדי טנקים. בצוות שלי של קורס מפקדי טנקים, וזה אני חשוב לי להזכיר, יש בחור יקר שהיה מאנשי החטיבה שלנו של 679, אביו גלעדי. אביו גלעדי היה יחד איתי בצוות, הוא היה תותחן, אני נהג, ואהרוני תמרי היה טען קשר, אני חושב, או האפר ביניהם. אבל בעצם בקורס מפקדי טנקים כל אחד עובר את כל המקצועות. מסיימים קורס מפקדי טנקים, אני חוזר לפלוגה ב', הקבוצה שיצאתי ממנה, הפלוגה שיצאתי ממנה לקורס מפקדי טנקים, אני חוזר אליה בתור מתק. פוגש את אותם חיילים ותיקים שהם הרבה יותר ותיקים ממני, ואני מתק צעיר שמגיע לפלוגה הזאת, ומי אני ומה אני שלעומת החיילים הוותיקים האלה. והייתי צריך למצוא שם את מקומי בחטיבה, בפלוגה הזאת. ממשיכים בגדוד 53, למעשה הגדוד והחטיבה אחראים גם על כל בקעת בית שאן, עד טירת צבי. האם הייתה כבר מלחמת התשה בזמנכם? הייתה תקופת מלחמת התשה, והיינו מחפים על סיורים לאורך הירדן, במוצבים מחלקתיים לאורך הירדן, כאשר תופסים קווים, גם שם וגם ברמת הגולן, חמת גדר, יצא לי להיות הרבה פעמים במוצב מחלקתי. בשלב מסוים, אני לא זוכר בדיוק באיזה זמן זה היה, לוקחים את הגדוד ומודיעים לנו שהגדוד עוזב את חטיבה 7 ומקימים את חטיבה 188, חטיבה 188, עד כמה שאני זוכר, הוקמה בשנת 70, כאשר לקחו את גדוד 53, שהיה גדוד סדיר, לחטיבה הזאת, שהיה הבסיס שלה, היה חטיבה 45, שמשה בר כוכבא, שכבש את הגדה המערבית באזור, לא זוכר, הוא היה המח"ט של חטיבה 45, הקים עם שתי גדודים של מילואים, ועוד גדוד סדיר שהוא 53, הקימו אז את חטיבה 188. אני זוכר אימון הקמה של החטיבה הזאת, אז עובר כל הגדוד 53 עובר ללקה, והוא הבסיס עכשיו של גדוד 53. עברנו לשם, לפני זה גדוד 82 היה בלקה, גדוד 82 של חטיבה 7, אנחנו עברנו במקומם, ו אני זוכר את התקופה שם, את המשטחי טנקים, את האימונים. יש אימון גדול, אימון הקמה של 188. אני זוכר שהאימון הזה נגמר בטקס ענק שמשה בר כוכבא מאוד אהב טקסים, והיה נראה כמו, לפי דעתי, כמו פטון. פטון. פטון בשבילו היה כנראה הדמות שלפיה הוא הלך.
זה היה תמיד מלוקק, מסודר, עם הקומטה על הראש, אבל משהו שאני נורא זוכר, זה שהגדוד עבר לחטיבה 188, פתאום היה מין הנחת רווחה שיצאנו מהידיים של גורדיש, מהפקודות החדות. אני זוכר משהו, אנקדוטה ששייכת לחטיבה 7. היינו בקו, אני הייתי אז במוצב מחלקתי באשדות יעקב, וסבב היציאות לחופשות היה אז, כל הזמן מישהו יצא לחופשה, יצאתי בשבת לחופשה. הלכתי, הגעתי בטרמפים, הכל בטרמפים כמובן, הגעתי לטבריה. ואני איש חטיבה 7, קומטה על הראש חייו. אני אמרתי, שבת, מה, מישהו יתפוס אותי? אני מוריד את הקומטה. לא עוברות 5 דקות, מגיע שוטר צבאי על אופנוע, ושם לי דוח על אי חבישת כובע. חטיבה 7, אני מזכיר לכם. הדוח מגיע לחטיבה, הממפה שופט אותי ונותן לי על אי חבישת כובע קומטה, נותן לי 35 יום על תנאי על אותה עבירה. תקשיבו מה זה. קומטה על הראש, 35 יום על תנאי. זה התקופה של גורדיש, שלא תשכח. ושוב אני חוזר, עברנו ל-188, הייתה מין הנחת רווחה, אבל עם משה בר כוכבה הייתה הרגשה יותר נינוחה, בוא נגיד ככה. טוב, גדוד 180, חטיבה 188 מוקמת, יוצא לי לשרת בה עד סוף השירות, כאשר במהלך השירות אני מחליף, אני מעריך, בין 3 ל-4 מפאים, שאני חלק מהם כבר לא זוכר, יוסי שריד היה אחד מהם, והביאו לנו יום בהיר אחד בחור שהוא בוגר אוניברסיטה, שאחרי 6 הימים הרבה אנשים הרגישו צורך לחזור לצבא. השתחררתי בשנת 70 משירות הסדיר, חזרתי לקיבוץ, חזרתי למטה, התחלתי לעבוד במטה, חזרתי, קטיפים, שגרת קיבוץ, מתנדבות, וכידוע אז כל קיבוץ חי בתוך קיבוצו, אין תחבורה, אי אפשר לצאת, כל החיים מתנהלים בקיבוץ. הייתה תקופה שהקיבוצים, היה להם בית הבראה בנתניה, לקיבוץ הארצי. אני נשלח, היה נופש רווקים מה שקרו. בשנת סוף 72, אני מגיע עם מחזור של חבר'ה בודדים לנתניה, שם אני פוגש המון המון בנות, ויש שם דינמיקה קבוצתית. כל המשימה היא בנופשים האלה, זה שאנשים יכירו אחד את השני ויבצרו זוגות. יש שם דינמיקה קבוצתית, אני מכיר שם את רותי מכרם שלום. אנחנו מתחברים ונהיים חברים טובים ומתאהבים, ונוצר קשר ראשון. כל אחד חוזר לקיבוצו, אחרי זה אני מתחיל לבקר בכרם שלום, רותי הגיע מכרם שלום, ובשנת סוף 72 אני מחליט לצאת לשנת שירות. הייתה אז שנת שירות, מקיבוצים ותיקים יצאו אנשים צעירים לקיבוצים לאנשים צעירים לקיבוצים צעירים לחיזוק. אני מגיע לכרם שלום, שהיה קיבוץ אז שהוקם מגרעין של בני קיבוצים ותיקים, שזה הגרעין, כל הגרעין היה למעשה חבר'ה מהמחזור שלי, בגיל שלי. ואני פוגש שם אנשים שהיו בכפר מסריק. בקיצור, אני מתחיל להשתלב שם בחיים, חי עם רותי באותו חדר, וכך עוברת לה כמעט שנה. ומגיע תאריך יום כיפור 73. אני בכרם שלום, עדיין לא נשוי, חי עם רותי, חי בקיבוץ, מאוד משתלב גם בנושא תרבות, אני בחור ששר,
ואז באותה שנה מתקיים חג החמש לכרם שלום, ואני משתתף שם במסכת, בשירה, ומגיע יום כיפור, אני חוזר שוב, יום כיפור 73, כרם שלום, קיבוץ שמאלני מאוד, תמיד עושים דווקא ונגד, אז מה עושים ביום כיפור? יש גיוס של החברים, הולכים לקטוף מלפפונים. שום בחש, כחש, כוננות, אין כוננות, לא יודעים מכלום, מנותקים מכל מה שקורה, וכנראה שלא קורה שם כלום. בוא רגע נדגיש את המנותקים. כרם שלום זה בקצווי ארץ. באמת לא היה לכם תקשורת, לא היה טלפונים, לא שמעתם כלום? לא שמענו כלום ולא ידענו כלום על מה שהולך לקרות. גם לא הייתה, זאת אומרת, אם הייתה כוננות, ונניח היו חבר'ה שהם קצינים בקיבוץ, בטח היו יודעים על זה, אף אחד לא ידע מכלום, וזאת הייתה הפתעה גמורה לכולם. מה שקורה, שאנחנו יוצאים בסביבות 1:30, 1:00, לגיוס מלפפונים, הולכים לקטוף מלפפונים. לכל קיבוץ היו, בגלל שזה יישובים לאורך הקו, היה להם קומנדקרים מדופנים, כי זו הייתה תקופה של התשה ומיקוש וכל מיני דברים כאלה, היו מכשירי קשר. פתאום מכשירי הקשר מתחילים לתרלל שנפתחה מלחמה, ובמקביל מטוסים כנראה מחצרים, מטוסי סקייהוק, עמוסי תחמושת, טסים בטיסה מאוד נמוכה לכיוון סיני. כאשר מאחד מהם, רחוק מאוד מאיתנו, נופלת פצצה ומתפוצצת. ראיתי את זה, שמעתי את זה. וזה היה השוק הראשוני של מלחמת יום כיפור. כמובן, מיד מתקפלים, חוזרים לקיבוץ, פותחים מכשירי רדיו, ומלחמת יום כיפור פרצה. כמובן, מתחילות להישמע סיסמאות ברדיו. אני שומע כמובן גם את הסיסמה שלי, אבל כמו ילד טוב ירושלים, מחכה לטלפון שיגיד לי להגיע לבסיס. אני מכין את התרמיל שלי וציוד וזה. כבר ב-11:30 בלילה מגיע טלפון, תגיע לחטיבה. בדיעבד, הייתי צריך לעשות את זה כבר הרבה לפני זה, אבל השוק הזה הראשוני, שהנה יש פה מלחמה, זה לא, זה נקלט מאוד מאוד קשה ולאט. אתה היית צריך להגיע מכרם שלום. מכרם שלום עד יפתח. עד יפתח, שזה היה כן. משפילה. מוציאים אותי לכביש הראשי, כרם שלום היה מרוחק מהכביש הראשי, משהו כמו 3 קילומטר בערך, מוציאים אותי עם רכב לכביש הראשי, שם אני עומד ומחכה. אמצע הלילה. לטרמפים. מגיעים אוטובוסים של מגויסים שלקחו לסיני, והם חוזרים, ריקים. עוצר לי אוטובוס, אני עולה על אוטובוס, שלוקח אותי עד התחנה הסופית שלו, שזה היה בגלילות אני חושב. הוא הגיע לגלילות, שם אני רואה ערב רב של אוטובוסים, של מגייסים, ולתדהמתי אני נופל פתאום על אוטובוס שמגייס את החטיבה שלי. ואני נכנס לאוטובוס הזה ואני פוגש כבר אנשים שאני מכיר מהחטיבה. החטיבה הזאת הוקמה למעשה כשנה או שנתיים אחרי שהשתחררתי, והיא הוקמה בעיקר רוב הקצינים ולוחמים רבים היו מהמחזור שלי, והמון המון אנשים וחברים הכרתי מהמחזור שלי, ואז הביאו אלינו חיילים מישיבות ההסדר, דתיים. חטיבה הוקמה, היה לנו אימון הקמה בצאלים, ולמעשה אחר כך לא היה שום אימונים ושום דבר. אחרי זה עשינו פעילות של חי"ר, בתור פלוגת שריון עשינו פעילות, ישבנו במוצבים ברמת הגולן, כאשר המנפה שלי היה שלמה וקס, טקסי שנקרא, שהוא היום חלל צה"ל ממלחמת יום כיפור. מגיע לפנות בוקר לחטיבה ליפתח. שוק ראשוני בכניסה, אני פוגש בחור בן מחזור שלי, אביו גלעדי, שעשה איתי את קורס מפקדי טנקים, היה איש צוות שלי יחד בקורס מפקדי טנקים. אני רואה אותו יושב בכניסה לחטיבה,
יושב כזה, כנוס עם עצמו, בצורה כזאת, ואני שואל אותו, אביו, מה נשמע? וזה, המון זמן לא נפגשנו, ולא ראיתי אותו מהסדיר וזה, והוא, הייתה לי הרגשה שהוא באיזשהו שוק, ואני גם סיפרתי את זה לאשתו אחר כך, אשתו, אלמנתו. וזה היה המכה הראשונה שאני מגיע לחטיבה. אני נכנס לחטיבה, מצוותים אותי עם איזה צוות של אנשים שאני לא מכיר. חשוב לציין שאני לפני המלחמה הייתי רס"פ הפלוגה. זאת אומרת שעל טנקים הרבה זמן לא הייתי, ובמילואים האחרונים מה שהתעסקתי זה קרח ואוכל המוצבים. ולא היה לי צוות למעשה, אבל כשהגעתי לחטיבה, כל מי שהגיע, ישר צוותו אותו, אמרו לו, קח את הטנק הזה, תזווד. אני לא זוכר אפילו עד היום את שמות אנשי הצוות שלי, כי לא הכרתי אותם לפני זה. אנחנו מצוותים, מזוודים את הטנק עד הצהריים, ומגיע הוראה, כל טנק שמוכן, לא חשוב מה מצבו, עולה לרמת הגולן, זחלים, נוסע בזחלים לרמת הגולן. בזמן, חשוב לי לציין, שבזמן הזיוודים שם אני פוגש אנשים שאני מכיר שהרבה שנים לא ראיתי, ביניהם אני פוגש את שלמה שטרנברג. שלמה שטרנברג, סגי, שהוא היום חלל של החטיבה לצערי, שירתתי איתו בגדוד 53, פלוגה ב', היינו יחד, באותה מחלקה, הוא היה ממם, אני הייתי סמל מחלקה, באותה מחלקה היינו יחד כמעט שנתיים. היינו חברים טובים ושנינו היינו גם אנשי מוזיקה, כאשר הוא ניגן ושר ואני שרתי. וזה מזכיר לי שבמסיבה שעשינו פעם לגורודיש בגדוד, כתבנו פזמונים והופענו על הבמה לפני כל הגדוד בשירה. וגורודיש כמובן נוכח באולם. זיוודנו את הטנק. עכשיו, כבר בזיווד עצמו, תוך כדי בדיקת כל המערכות, אני מגלה שאין לי צידוד, יש לי רק צידוד חירום, ואין לי קשר חוץ. פניתי שם לאיש חוליה טכנית, אמרו, אל תדאג, תעלה לנפח, שם תפגוש את הממפה שלך, הכל לסם, יתקנו, יסדרו. יתקנו, יסדרו. ואני מדגיש דבר נורא חשוב שקרה לי. אפילו תאום כוונות לא עשינו למטה בחטיבה. וזה דבר שמלווה אותי מאז ועד היום. אני עולה עם הטנק לרמת הגולן, נסיעה ארוכה על הכביש. אני רואה, מגיעים לגשר בנות יעקב. גשר בנות יעקב, אתה רואה שם אנשי הנדסה עם פתילים רועמים. הגשר מוכן לפיצוץ. זה היה מכה ראשונה שלי לקראת מה הולך לקרות, ואני בברוך מה שנקרא. ממשיכים לנסוע, עולים את העליות של רמת הגולן, זה נסיעה של אני מעריך לפחות 3 שעות, אני לא זוכר כמה זמן זה לקח לי. אני מגיע בשעות אחר הצהריים, יום ראשון, לנפח. אני רואה את נפח. אני רואה לפניי נוסעים שורטים טנקים של כנראה של 188 שנסוגים, שנוסעים לכיוון מערב. אני על יד נפח ואני אין לי קשר חוץ, לא קשור עם אף אחד, לא יודע מי נגד מי. אני אומר, אני שרתתי באזור הזה את מירב תקופת הסדיר שלי, 2 ימים כמעט הייתי ברמת הגולן, הכרתי שם כל שביל. אז אני אומר לעצמי, אני רואה שאין פה כלום, מה אני עושה פה? אני ממשיך ונוסע לכיוון המחצבה של כפר גלעדי ליד נפח. אני מגיע לכיוון המחצבה, אני על הציר הראשי, אני פתאום פונה דרומה, ואני רואה שם זחלמים שמסמנים עם דגלים, מסמנים עם דגלים. אין לי קשר, אני לא קשור עם אף אחד, אני לא יודע מכלום. אני אומר, נפנה לשם, ניסע לכפל קרקע הראשון. אני מגיע לשם, הזחלמים בינתיים נסוגים, כאילו יורדים מעמדות תצפית כאילו, ולכיווני.
ואז הם יוצרים קשר איתי בעל פה, ואומרים לי שמשם, מכיוון חושניה, מגיעים כוחות סורים. אני לא עולה לעומדת תצפית בכפל קרקע הראשון שיש לי תצפית לכיוון סינדיאנה וחושניה. זה למעשה יותר סינדיאנה, כי סינדיאנה יותר קרובה לנפח. ואת כל המקומות האלה אני מכיר מהסדיר, כי התאמנו שם המון. אני עולה לעמדת תצפית, חשכו עיניי, אני רואה על ציר הנפט, טור של טנקים סורים, נוסעים לכיוון נפח. ירדתי לעמדת המתנה, כיוונתי פחות או יותר את התותח לכיוון, יש לי צידוד חירום, אני מדגיש, אין לי צידוד. אני עולה לעמדת תצפית, נותן פקודת אש, עולים, יורים פגז ראשון, לא יודעים לאן הפגז אף, אין תיאום כוונות. אומר לתותחן, תנסה, זאת אומרת, אחרי הירי השני אומר לו, תנסה לראות את הכיוון של הפגיעה של הפגז ותעביר את הכוונת לשם. תוך כדי זה שאנחנו עולים שוב לעמדה, אני עולה למעלה לטעון את ה-05 שהיה לי למעלה, בעת שאני מרים את הידיים לדרוך את ה-05, אני חוטף פגיעה ביד ימין. טנקים סורים כנראה ירו עליי נקל, ואחרי זה גם ירו על הפגזים, אני רואה פגיעות על ידי, ואני נפגעתי ביד. מיד נכנסתי לתוך הטנק פנימה, אני שותת דם, אמרתי לנהג, מהר אחורה, ירד לעמדת המתנה, התותחן חובש אותי, היד מיד מתנפחת ככה, היא מרוסקת, כדור ריסק לי את כף היד, את עצם הרדיאליס. אני רואה שככה אין לנו מה לחפש פה, אין לי צידוד ואין לי כלום, אני טנק בודד. אני לוקח את הטנק ונוסעים לכיוון בחזרה לכביש, בחזרה לציר. שם מסתובב D200. מסתבר שה-D200 הזה הוא של גלי צהל, מסתובבים שם. אני יורד מהטנק, אומר לצוות שלי, חבר'ה, תתפנו למטה, לכיוון הלקה, תיסו, אין לכם מה לחפש פה, עם הטנק הזה אי אפשר לעשות כלום. הדימתיים הזה מפנה אותי לתוך נפח, לתאגד. בתוך התאגד מסתתרים אנשי מנהלה של נפח, ויש שם רופא אחד, משכיבים אותי שם על המקה. הרופא הזה היה בחור צעיר, היה בהיסטריה שלמה, אני מנחה אותו איך לחבוש אותי, הוא שם לי סד מעץ וחובש לי את היד. בשלב מסוים שאני שם בתאגד הזה, שזה מין שכפץ כזה, אם אתם יודעים מה זה השכפצים האלה שהיו מקומות ממוגנים כאלה, בתוך השכפץ מגיעה הוראה טלפונית כאשר טנקים סורים כבר בתוך נפח. כבר בתוך נפח. מגיעה הוראה לנוס מזה, לצאת מתחומי הבסיס ולברוח החוצה. בתוך התאגד הזה יש שם מלא אמצעי מנהלה, שמים עליי איזה רסר שיהיה איתי ביחד, שילווה אותי כאילו ביציאה. על אחד הטנקים שאני עובר על ידו ברגל, אני רואה את חנן אנדרסון. חנן אנדרסון, שהיה איש מחזור שלי, אני רואה אותו שם, וזיהיתי אותו שהוא מנהל שם קרב מכיוון הסדנה, מנהל קרב לכיוון נפח. חשוב היה לי להזכיר את זה. ואני ממשיך בבריחתי, במנוסתי למעשה, עובר על צד שני של הכביש, יש שם דרך אפר שהולכת לכיוון מערב, לכיוון הלקה. אני מתחיל ללכת על הדרך הזאת, יש לי את האוזי שלי, זה מה שהיה לי, וממשיך ללכת לכיוון הלקה. אין לי מה לעשות שם. מגיע לשם איזה זחלם שכנראה גם כן בנסיעה לכיוון הלקה, אוסף אותי אליו. אני ממשיך איתו עם הזחלם עד המשטחים של הלקה, משטחי הטנקים שהיו מזרחית לבסיס. שם היו מעמיסים את הטנקים, ושם יש סוללות של תותחים שבדיוק אתה רואה איך שהם מתקפלים ויורדים מערבה. זאת אומרת, נסיגה. זאת אומרת, כל האווירה שאתה חש, שבשבילי זאת הייתה למעשה המלחמה,
זה הרגשת תבוסתנות והרגשה נוראית. מגיע לשם, יש שם אמבולנסים, מעלים אותי על אמבולנס יחד עם עוד כמה פצועים, ומפנים אותנו לבית חולים צפת. זה למעשה, פה נגמרה למעשה המלחמה שלי, שהיא הייתה קצרה וטראומטית. פוניתי לבית חולים צפת, שם ישר באותו לילה שהגעתי, כמובן עברתי ניתוחים, למחרת בבוקר אני מתעורר בחדר עם עוד שני שריונאים, שאנחנו עד היום בקשר, שמרנו על קשר, אחד מהם היה קצין בנפח, שמסתבר שהוא היה יחד איתי באותו תאגת ששנינו ברחנו באותו זמן, והוא ביציאה מהתאגת נפצע. השני הוא איש שקוראים לו רוביק, והוא בן קיבוץ אלונים. פינו אותנו לבית חולים רוטשילד בחיפה. כל המחלקה הגינקולוגית היו פצועים אורתופדים, פגועי גפיים. באחד הימים שאני נמצא בבית חולים רוטשילד, מגיעים לשם יורם תהר לב ואברהם אבנר כץ. אבנר כץ הוא צייר, יורם תהר לב כותב. הם עוברים ממיטה למיטה, והם מתנצלים נורא שלא גייסו אותם, ומה הם יכולים לעשות בזמן מלחמה? הם יכולים לספר סיפורים ולהקדיש סיפורים. אבנר כץ מצייר פורטרט שלי, ויורם תהר לב כותב לי משהו. לפני זה הוא שואל אותי מי אני, מה אני, מאיפה אני, לוקח קצת פרטים עליי בשביל לכתוב. ואז הוא כותב לי על הציור, על הפורטרט של אבנר כץ, הוא כותב ככה. ליגל רוצמן, הקיבוצניק המתק, שהלך למלחמה ועזב את המתה, ונפצע ברמה, והוא עבר אחורה, תהיה בריא, תחזור לקיבוץ, מחכים לך בסילורה. עשינו אז טלוויזיות. מאחלים לך מקרב לב, אבנר כץ ויורם תהר לב. התאריך, ראשון ל-11-73, ואת זה אני שומר עד היום. זה עוד ציור שאבנר כץ צייר אותי. עוד פורטרט שלי שאבנר כץ צייר ונתן לי. אז זה דברים שחקוקים עמוק בזיכרון. עשה ביולי 74 בעצם, השתחררתי אז מהצבא. מהשירות מילואים שלי. חזרתי אז לכרם שלום והודעתי לחברתי היקרה רותי שאני החלטתי שאני מסיים את התקופה שלי בכרם שלום, והצעתי לה לבוא איתי לכפר מסריק ושנמשיך את חיינו ביחד, ורותי הסכימה לבוא איתי. בנובמבר 74 באנו בברית הנישואין כאן בכפר מסריק, ומאז נולדו לנו 3 ילדים. גלעד, היום הוא בן 45, חי באמריקה כ-5 שנים האחרונות. יש לנו ממנו 2 נכדים, ואנחנו מלעיתים מבקרים שם. וכאן בקיבוץ יש לנו עוד 2 ילדים. עידן, שהוא היום בן 43, יש לו בן אחד. ושני הקטנה שלנו, שנולדה ב-86, לה יש 3 ילדים, ושניהם כאן בכפר מסריק בנו את ביתם. לא יכולתי לחזור למטה, נכנסתי אז לעבוד במפעל סילורה שייצר אז טלוויזיות. בהתחלה טלוויזיות שפופרות שחור לבן, אחר כך עוברים לטרנזיסטור שחור לבן. אני עובד ביצור, לומד את שפת האלקטרוניקה, אחר כך מתחיל למלא תפקידים במפעל, נהיה מחסנאי רכיבים כשנתיים-שלוש, והבום הגדול של שיווק הטלוויזיות הצבעוניות, שאז הרבה מאוד קיבוצים קנו טלוויזיות צבעוניות, אני מחסנאי של המפעל ודואג לשיווק של כל, לא לשיווק כמו להובלות כל הטלוויזיות לקיבוצים שקונים. סילורה מפסיק לייצר טלוויזיות, עוברים
להתעסק בממירים לחברות הכבלים. אני כל השנים האלה, משנת 78, עוסק בשירה, אוהב את השירה, יש לי גינה לתפארת, ויש לי נכדים לתפארת. תמיד אהבתי לשיר ותמיד הופעתי בקיבוץ, במקלות, ואני בשנת 78 מתחיל לשיר בחבורת זמר פה במטה אשר, שאז נקראת גליל מערבי. בשנת 78 אני מחליט שאני רוצה קצת לשיר גם במחוזות אחרים, אני מתחיל לשיר בצוותא גליל מערבי, זאת חבורת זמר ששרה שירים עם רפי פסח זון, שהוא היה עליו השלום, הוא היה המנחה המוזיקלי, איש המוזיקה שאז אליו הגעתי, והוא ישר קיבל אותי, ועל התחלה הוא נתן לי שם לשיר סולו, הייתי בשוק. החבורה שרה ויש להקת רקדנים שמרקדת ריקודי עם, ואנחנו שרים והם רוקדים לצלילי שירתנו. אחר כך החבורה הזאת שרה בנפרד, אני בחבורה הזאת שר כאשר היא מחליפה מנצחים, ביניהם האחרון שהיה זה אוזי אסנר, עד לפני כעשר שנים. לפני עשר שנים אני מחליט שהספיק לי בחבורה הזאת, אני עובר לחבורה אחרת, חבורת שירלי, ששרה עד היום בניצוחו של אורי קריב בקריאת חיים, וגם אז יש בינינו, יש לי היום, אני שר ברביעה ששרה. בקיצור, משהו שאני מאוד אוהב, ואומרים שאני עושה את זה לא רע. חיים נמשכים באושר, אני ואשתי סבא וסבתא, וברוך השם בריאות, ושרק ניפגש בשמחות. אוקיי, תודה רבה לך.